הנה אבא ואיווה. איפה אנחנו עכשיו? במכון לשטיפת מכוניות. נכון? איווה קצת מפחדת בגלל הרעש של המים, אבל אנחנו רואים, הנה, איפה אנחנו? בואו נראה להם איפה אנחנו. הנה, איפה שהשטיפת מכוניות. איווה, את לא צריכה לפחד מהאוויר. הנה, מה הוא עושה? תראי. איווה מפחדת איתה. לא קרה כלום, מאמי. הנה. הוא מנקה את האוטו שלנו. כן. תראי, תסתכלי פה. תראי מה הוא עושה, עם המים. עם המים. אם אתה רוצה לצאת מאוטו, אתה יכול לצאת. לא, אנחנו רוצים להישאר דווקא. היא רוצה לראות. זה יפה. יפה מאוד. לא לפחד, בסדר. יפה, מים. תכף ניכנס גם בפנים ותראי איזה יופי זה. יאי. הנה, מי זאת? מי זאת? איווה, וואו. אז צ'יק.